ואז באה ועידת מדריד. ועידת מדריד הוקמה, הירדנים אמרו שהם לא באים בלי הפלסטינים, כבר אין להם עסק עם פלסטין, לא שייך להם כבר, הסתלקו משם, אז צריכים להזמין פלסטינים. ישראל התחבטה מה לעשות, ובסוף מצאו פתרון ישראלי, הקימו משלחת משותפת ירדנית פלסטינית, ראש המשלחת ירדני, ובמשלחת לא היו ירושלמים. אבל המנהיג המוכר של כל האוכלוסייה בגדה המערבית היה פייסל חוסייני. ירושלים היא העיר הכי חשובה, החוסיינים הם המשפחה הכי חשובה בירושלים, ופייסל חוסייני הבוס של האוריינט האוס, למעשה היא המנהיג המקובל על כולם. אבל לא הכניס אותו לחדר, שהוא ירושלמי. אז הוא ישב בחדר השני, ובפנים בחדר ישבה משלחת פלסטינית, ירדנית פלסטינית. וכל פעם שהשיחה התגלגלה לענייני פלסטין, הירדנים קמו, אמרו, סליחה, אבל זה לא נוגע לנו, ויצאו מהחדר, ונשארו הישראלים עם הפלסטינים. אוקיי, דיברו עם הפלסטינים, וכל כמה זמן שהתעוררה איזושהי בעיה, הם אמרו, סליחה, אנחנו רוצים להתייעץ עם פייסל חוסייני. אז רבין אמר, זה מגוחך, בואו תכניס אותו לחדר. וישב פייסל חוסייני. ובסוף כל יום המשלחת הפלסטינית טלפנה לתוניס לקבל הוראות מערפאת. אז בסוף רבין אמר, כל זה הביא לי, בואו נדבר עם אשרף ישר. ואז הוא הגיע למסקנה להיכנס לעניין של אוסלו. למה אוסלו? כמו שאמרתי קודם, החוק אפשר פגישות עם פלסטינים בוועידות בינלאומיות, בוועידות מדעיות. אז קבוצה של ישראלים, מדעי המדינה, נפגשה עם קבוצה של פלסטינים באוסלו. למה? ואמרו שזה ועידה מדעית. למה אוסלו? שזה המקום הכי נידח שאפשר לעלות על הדעת. שום דבר לא קורה באוסלו. אז שם הם נפגשו. והיו פגישות, כמו הרבה פגישות שלנו, עד שיום אחד הצד הפלסטיני הביא אדם שאיש לא הכיר אותו ואיש לא שמע עליו מעולם, ושמו אבו עלה. ואיש לא הכיר אותו. אני כבר סיפרתי שבהזמנה להיפגש עם אבו עלה, אני חיפשתי בספר בכלל, במקום אחד הוא הופיע כמי שממונה על הצד הכספי של אש"ף, ומכיוון שהצד הכספי של אש"ף נוהל על ידי ערפאת ואבו עלה, וחוץ מהם איש לא היה לו מושג מה קורה שם, אז סימן שאבו עלה היה מאוד מאוד קרוב לערפאת. זהו, אז באוסלו הופיע אבו עלה. ברגע שאני שמעתי, אני לא שמעתי, אני לא ידעתי על כל זה. אבל אבו עלה, אבל גם הצד הישראלי הבין שפה זה עלה מדרגה. זה מתחיל להיות חשוב, לקבל חשיבות שהם לא חלמו עליו בכלל כשפתחו בעסק הזה. ואז שלחו את בלין, והתחיל אבו עלה בלין, ומשם זה התגלגל עד היה הסכם מלא.